שלמה חזוי ושמוע מיקרא. חדוס אהוס להתחז שמעת תאבות מתפר סמגל פברומניה תעל הוגוי סיריו יתמסקריו וסיריה קנלס רומניאן אקדמי יאר דוקטור קטלין סטפן פופה. רוחו זינן דבונו ירחו דחזירו נשנת רן 2020 וחדו את הפרס מניון הקדמוי דמגלתו הודס באתו קדמויתו דיסי יחידויתו על הוגוי הסיריוי לאו בלחוז בפרוד רומניה אלו כלו נפלאותו מדנחוי תורידי. במגלתו הודה מתפרסון כתיבותו ביד מסטריוני ומתמדנחוני על יורטותו אורומויתו ומרדותו סיריויתו וידרותו זמנויותו פחק לודעיתו סיריויתו מנזגנו דתרן אלפי משנים למשיחו יותו ולכו. איתו סיריויתו מתחשבו איתו קדמויתו בוצר הוידו רשלם דפקת משיחו יותו ביה פוטרוס רישו לשליחי באנטיוכיה דאיתו רבתו צוריה ומנעותו בית נערים ביד שליחי קדישי אך אורחוי מדינת מלכו אבקר אורמוי ובדורו קדמוי וביד עד הישליחו. ומלכותו הודה מתחשבו מלכותו קדמויתו תקבלת תודיתו משיחויתו קונונוית ומלכותו דורחוי קדום קוסטנטינוס מלכו ומלכותו בשנת 380. לשונו אורמויו וואו לשונו טיבלויו תיאורתו כולו מדן חו קדום מולדו וואו עודן לשונו קונונוי את מלכותו דורחוי ותפרסוי. ובזמנו דמולודו דמשיחו איתהו לשונו דיהודוי דמלינו בבחולי אופרוהו ובין מעלה מורן ישוע המשיחו ותלמידהו. אבו הופו ומלפו מסיריוי והוגישרו בית יבנוי ולמערבוי כעבר סיומי פילוסופוי וסיואי דיבנוי קדמוי מן לשונו יבנוי ולשונו סיריוי בין דור השתיתו אדם ולתמינוי ובוצר מולודו. בוצר כן עברנו מן סיריוי וערבוי ועידן ידחתוני ערבוי יאבל יולפונו הונו לפרעות את מערבו בדורי מסעוי. וכאן הוא השתושתת יולפונו והוא יולפונו לחולי עולמו ולמדן יומונו. ברוחנו דעל מרדותו ספרויותו סיריויסקי תיאורי הולן חרוי ואופר סיני הדחתוני יומונו סיומיון במגלי דחודי דסיריאק אנס רומניאן אקדמי יומונו שכיחו בידי כול. בדרון בואנו פורוסו דוקטור קטלין סטפן פופה ולחולבון סיומי הולן תפולחין פחקלו ספרויותו סיריויתו מסריחונותו טופתו ולקורוי דמגלתו הודי יולפונו ואופרונו ושום בשלומו.